אני אעשה את זה בקצר. יאללה בוא נעשה עוד סרטון. תראו איזה בתים יש לי עכשיו. ואחד השני, האמת שאני אתן לכם רמז. צבעתי אותם כי עברתי רגע אחד את הבתים שלי. זה הבת מלון, זה בית שאני לא יודעת איך, זה הבית המקורי, פשוט החופשה. בואו אני אעשה לכם סיבובית. אתם לא שומעים אותי? מחכים שטרקים שלי ישנים. סליחה, כי זה היה פשוט. ואמא שלי חתונה. אז רגע, אני אקריא לכם את האנשים. אני יודעת שזה הרבה. סבתא, כאילו האמא של זאת שקוראים לה נועה, זאת עדן, נועה, ברי, עידו, זה אירין, איך קוראים לו? בואו ניקח לנו עידן, זה אירין, עידו נו, איך נקרא לה אמא? מה המונטיק יותר שמה בתגובה? איך נרשם? איך נקרא לה אמא? אז כמו שאתם רואים, צבעתי להם את השיער. בסרטים הקודמים הם היו צבעתי להם את השיער כי הם היו עם שיער חום ועכשיו הם עם בלונד. וזאת הייתה קטנה. הנה אני הגעתי לחדר שלי, אז אני לא רוצה להרוס לאחים שלי. ובואו נתחיל. בואו נעשה לכם קודם כל שיעור בית. אוקיי, אז פה יש לנו בריכת כדורים. ושכחתי להגיד לכם, אם אתם לא קנו לי שום דבר, עשיתי באיזשהו אתר, עדכנתי אותו, וזה עשה לי את כל העולמות. באמת. אם אתם שואלים באמת ומגנים, ביי שלכם. אוקיי, פה זה המעלית. בואו נראה מה יש בקומה 0, כי לא הספקתי, נראה לא ראיתי. נו. תגידו לי אוקיי. אז יש פה סלון. יש פה כוס יפה. יש פה וילון. יש פה, מה עוד יש פה? יש פה דלת. עכשיו פה קומה ראשונה הראיתי לכם. עכשיו קומה שנייה. קומה שנייה זה נראה לי עם חדרים. כן, מה חשבתי? אני מכירה את הבית הזה בעל פה. אני פשוט עושה לכם ציור. אגב, אם אני חופרת תגידו לי בסדר. לא, זה בסדר. אם זה בסדר. אוקיי, זה הקומה השנייה, זה החדר של ההורים.
החדר של הילדים הבוגרים, שירותים, אמבטיה, יש פה גם קצת וודקה, סלון. מקומה השלישית, וואי, אני לא זוכרת מה יש שם. אני רק זוכרת שיש שם בריכה. אכן, יש שם בריכה. אוקיי, יש פה מיני סלון נראה לי. יש פה זה, ויש פה בריכה ענקית שאפשר לעשות בה מסיבת בריכה. אני אשאל את אמא שעכשיו היא אומרת. מתחילים לעשות את הסרטון. כאילו לשחק. אמא, מה לב שלי? אפשר לעשות עם מסיבת בריכה? אנחנו נעשה את זה פה בבריכה? ברור נסיכה שלי. כן, וגם אבא יכול להשתתף, גם את. גם סבתא, גם סבא. אין לנו סבא. נכון. גם סבתא וגם ברי. אוקיי, אז אני אגיד להם. אבל את יכולה לעשות את זה. מה יש? יש. יש לך לבטי שלי. בסי, איפה את? איפה בסי שלה? הנה, אני כבר כאן. סליחה שזה כזה איתי, פשוט זה עשה לי קצת בעיות. אמא שלי מסכימה לעשות מסיבת בריכה. באמת? כן. היי, אני ירדן. אני ירדן. לא משנה. איך נקרא לה? בוא נקרא לה... שירה. היי, אני שירה, אני הבסטי שלי. נועה? כן. ככה קוראים לי. טוב, אז בואו נזמין את כל החבורה. אגב, גם ירין בחבורה, נכון. היפה חיים של אמא. וגם עדן. באמת? שלישיית האחים? באותו חבורה. כן, יאללה. יש לנו בגד ים, בואי, אנחנו נבוא. אני רק אחליף בגד ים. לא להסתכל. תכנסו לחדר כי זה פרטי. אוקיי, גם אתה אבא. אתה יכול גם להיכנס? ועכשיו ירין. יאללה, צריך להתארגן, נו. יאללה, בואו נזמין. החבורה. רוצים לבוא למסיבת בריכה. זה בדיוק עוד כמה דקות. אוקיי, בואו אלינו, יש לי בגד ים בשבילכם של אבא שלי, ושל לבנים ולבנות. לא, יש פה רק בנים, אז לבנים יש להם בגד ים. אוקיי. איפה? למה זה עושה לי בעיות? אני מחפשת את החבר שלה שלא מוצאת אותו.
לבנות, הנה, לא, זה לא שלא, הנה בחבורה. שנייה. זה בחבורה. נגעתי. זאת בחבורה, לא. כן, זאת בחבורה. גם הוא. איפה אני? אז זה. אני מחפשת את בן זוג של נועה. עכשיו אני לא מוצאת אותו. רק שנייה. אוי. אז בקיצור הם נכנסו לבריכה ושיט שכחתי להפעיל את זה הם כבר נכנסו החליפו פנים. עכשיו ההורים שלהם באים. קפיצת תותח. יופי אבא. קפיצת תותח. אמא, זה מה שיש לך לעשות? עשית לי רגע בושות. זה הקפיצה שלך. טוב, ביי חברים. ביי, נתראה מחר.